נחסם לך הטיקטוק, זה נכון? יש לי פה תמונה. תבדוק בטלפון שלי. זה מראה לי שנחסם לך, זה אין סרטונים, אחי. זה הזמן ללכת לדווח על השרת דיסקורד של יובל דורה. מה קשור יובל דורה עכשיו? ובגללו הוא הרס את הטיקטוק. וואי, אחי, איך ידעת? רשום כאן, החשבון נחסם על ידי יובל דורה. תכניס את יובל לפה. אני לא יודע איפה יובל. אתה רוצה להגיד משהו אולי, שאנשים ינסו לעזור לך? אין לי מה להגיד, חבר'ה. כולם דקה דומיה על הטיקטוק שלי. ישראל, מה? אוקיי, אחי, שומע? אוקיי. זה מתיחה, לא באמת נחסם לך הטיקטוק! אני לא בא לפה יותר. אבל ישראל, זה היה מתיחה! ישראל, תן לי כיף. זה היה מתיחה, ישראל! אתה לא נורמלי. אני אעשה את לך כיף, אי אפשר לעשות לך כיף! הבאת לי כאפה, לא כיף. נחסם לך הטיקטוק, זה נכון? יש לי פה תמונה. תבדוק בטלפון שלי. זה מראה לי שנחסם לך, זה אין סרטונים, אחי. זה הזמן ללכת לדווח על השרת דיסקורד של יובל דורה. מה קשור יובל דורה עכשיו? ובגללו הוא הרס את הטיקטוק. וואי, אחי, איך ידעת? רשום כאן, החשבון נחסם על ידי יובל דורה. תכניס את יובל לפה. אני לא יודע איפה יובל. אתה רוצה להגיד משהו אולי, שאנשים ינסו לעזור לך? אין לי מה להגיד, חבר'ה. כולם דקה דומיה על הטיקטוק שלי. ישראל, מה? אוקיי, אחי, שומע? אוקיי. זה מתיחה, לא באמת נחסם לך הטיקטוק! אני לא בא לפה יותר. אבל ישראל, זה היה מתיחה! ישראל, תן לי כיף. זה היה מתיחה, ישראל! אתה לא נורמלי. אני אעשה את לך כיף, אי אפשר לעשות לך כיף! הבאת לי כאפה, לא כיף.